מה בעצם כל כך מיוחד בקריעת ים סוף? מדוע קריעת ים סוף נחשבת לאירוע מכונן במסורת היהודית? באירוע נס קריעת ים סוף, בני ישראל פצחו בשירה, אז ישיר משה. עולה השאלה, מהו הצירוף של אז שהוא לשון עבר, עם ישיר שהוא לשון עתיד? בעצם השאלה היא, באיזה שלב בני ישראל שרו את השירה? באיזה צד של ים סוף? לאחר שחצו את הים או לפני שחצו את הים? כלומר, האם השירה הייתה הגורם לקריאתו של הים, וזה מרומז במילה ישיר, או השירה הייתה תוצאה של קריאת ים סוף, וזה מרומז במילה אז? עד היום זכורה לי חוויית העזיבה של הכפר שלנו לקראת המסע מאתיופיה לירושלים. מאחורינו היה הצבא האתיופי, לפנינו היה את מדבר סודן. סיפורים ותמונות מאותו הזמן שזורים באגדת אתיופיה, והם מזכירים את המציאות שבה היו בני ישראל לפני קריאת ים סוף. צבא מצרים מאחוריהם והמים לפניהם. וכך מתאר מדרש חז"ל את הסיטואציה ההזויה אז. למה היו ישראל דומים באותה שעה? ליונה שברחה מפני הנץ ונכנסה לנקיק הסלע, והיה נחש נושף בה. אם תיכנס לפנים, הרי הנחש, ואם תצא לחוץ, הרי הנץ. מה אפשר לעשות במצב כזה? אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת. שימו לב לדבר הנפלא הזה, שנקרא פרדוקס של החיים. דווקא ברגע המייאש הזה, היה אפשר לראות את התקווה הגדולה ביותר. ממש ברגעי החושך והאפלה, מבצבצת לה התקווה. לקראת היציאה מאתיופיה לירושלים, ממש כמו ביציאה של בני ישראל ממצרים בשעתו, במצב הבלתי אנושי התחלנו לשיר ולהתפלל. שיר המעלות לדוד, שמחתי ואומרים לי בית אדוני נלך. רק הידיעה להתחיל ללכת לקראת בית אלוהים בירושלים הצמיחה את התקווה. התקווה הזאת היא שסללה את מדבר סודן בדרך לירושלים. אמא שלי, זיכרונה לברכה, שהכירה את סוד קריאת ים סוף, החליטה לשלוח אותי מסודן לבד, עם קרובי משפחה לארץ ישראל, דרך ים סוף. כשהייתי בערך בן 8, עזבנו את מחנה הפליטים. אנשי המוסד העמיסו אותנו במשאית, ולאחר מכן חיסו אותנו בעיריית ברזנט. כך נסענו במשך שעות ארוכות. לפתע המשאית נעצרה, ושמעתי רעש חזק ומפחיד. אנשי המוסד פתחו את יריעות הברזנט, ואמרו לנו לרדת במהירות מהמשאית. נשפכתי מהמשאית למטה. חיפשתי את מקור הרעש, ואז התגלה מול עיניי מחזה נדיר ומיוחד. דבר כזה לא ראיתי מעולם. ממש בריאה חדשה. ראיתי מים ועוד מים, שמתנפצים ומתגוששים פחד אימים. זאת הייתה הפעם הראשונה שראיתי ים. היה זה ים סוף. קשה לתאר את הפחד שאחז בי למראה הגלים העצומים הנעים במהירות לעברי, בלי לדעת שהם עוצרים ברגע שהם מגיעים לחוף. מאחורינו שומעים יריות. באותם רגעים דבר אחד לא הלך לאיבוד. ההתרוממות הרוח שהייתה בתוכנו מעצם הידיעה שאנו בדרך לירושלים. הנה מתרחש נס. לפתע משום מקום, מתוך החושך והערפל,
מתוך הרעש וההמולה באים ועולים המלאכים, מלאכים כבני אדם. חיילי שייטת 13, הקומנדו הימי, המוסד והשייטת, הזילו דמעות. גם אנחנו בכינו איתם. השירה, התקווה, הביטחון והאמונה הם שהצליחו לחולל את אירוע הנס, קריעת ים סוף. אומץ בהליכה מתמדת אל הלא נודע, הליכה קדימה עם תקווה לעתיד טוב יותר. כך גם היה לבני ישראל על הים. ולכן נאמר לאחר קריעת ים סוף, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. כנראה התרחש פה משהו חדש שלא היה קודם לכן. שהרי ביציאת מצרים עצמה היו די ניסים ונפלאות, אבל הניסים שהתרחשו במצרים הולידו את האמונה והתקווה והביטחון, והם שהולידו את הנס על הים. זאת יצירה חדשה בעולם. יהי רצון שסוד השירה והאמונה שלנו יביאו אותנו לחצות את ים סוף ואת הקורונה בבטחה, ונזכה להמשיך לשיר בצד השני של הים. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת.